בראש השנה היה בתל אביב טקס הכתרה של מלך. מלך אמיתי. הכירו את המלך איקמבה אוג'וקו הראשון. כתבתנו אלמז מנגיסטו הייתה בטקס. עשרות משפחות על הדשא, נועה קירל נשמעת ברקע, עשן המנגלים יתמר באוויר ובעוד רגע יוכרז כאן מלך חדש. פארק דרום תל אביב, צורי החג, נמדי נשיא קהילת בני איבו כבר לבוש במיטב הבגדים המסורתיים, עוד שעתיים נותרו לטקס הכתרת המלך. All the women are all looking bright, shining. So today is a great day in our community. היום יש לנו מלך, הוא כאילו אבא של כול האיבו פה. יש לו לב טוב, הוא עוזר אנשים. כ-200 חברים נמנים מבני השבט איבו, קהילה שהגיעה לישראל מדרום ניגריה לפני 20 שנה. בני הקהילה מאמינים כי הם צאצאי שבט גד מ10 השבטים האבודים של בני ישראל. רובם הגדול עדיין חיים בניגריה, שם הם מקיימים את מנהגי המסורת היהודית. בני איבו מקצתם מבקשי מקלט, האחרים מוגדרים כפליטים, הגיעו לכאן לטענתם מאהבת ציון. אבל מהר מאוד הפכו להיות עוד קהילה מאפריקה שיש לה קשיים מול הרשויות ומצוקות כלכליות, מה שהחזיר אותם למסורת הישנה מניגריה, מלוכה. צחצוח נוסף של כס המלכות, אנשים בחזרה האחרונה על הריקוד המסורתי, וההמון מתאסף לקראת בואו של המלך ברכב היוקרתי. עוד מעלתו איקמבה אוג'וקו הגיע, וחברי הקהילה סוללים בלב דרום תל אביב את דרך המלך. The job of the king is to organize the community, to propagate our culture. Every problem in the community we have to, you can see I have my cabinet, we sit down and we always make sure that everything is okay. Just like in the Bible, there was a time when my people, the people of Israel, asked the elders to give them a king. A king is a person to see that the traditional customs and value system, language, food, dance, that is maintained from generation to generation. עכשיו לשבט האיבו יש מלך מנוסה מצד אחד בדיני נפשות ומנהגי הקהילה, ומצד השני גם הבירוקרטיה הישראלית שיהיה להם לעזר.